שביתת מבקשי המקלט מאריתריאה וסודאן נמשכת. רבבות צעדו אל שגרירויות זרות ונציבות האום לפליטים בתל אביב, בקריאה להפעיל לחץ על ממשלת ישראל כדי שזו תכבד את אמנת הפליטים. עד היום החבר'ה בכנסת, כולם הם נשארים בתחת ההחלטה שלהם, הם לא יחליפו שום דבר. אנחנו לא באנו בשביל עבודה, לא באנו בשביל אוכל, לא באנו לשום דבר. אנחנו בגלל שיש לנו מלחמות במדינות שלנו, יש לנו רצח עם. גם ביבי נתניהו, גם אדוני השר, שכולם, שר הביטחון, שהבינו גם הם היו פליטים במדינות העולם. ההפגנות ההמוניות בימים האחרונים מלמדות על כושר ההתארגנות של הפליטים, כמו גם על צמיחתה של הנהגה אורגנית מקומית, שלא הכרנו כמותה קודם. כמה זמן לקח לכם כדי לארגן את כל הפליטים בישראל? אנחנו בדקה אחת, אפילו דקה אחת, אנחנו יכולים לדוע לכל אחת את ההודעה שיבוא לכאן שיעמוד שהוא פליט. We do it together because we are all victims of this Israeli policy, inhuman policy. So this inhuman policy feel us very very emotional and we can be able to organize and unite together. Our security is our unity. בנציבות האום לפליטים סרבו להתראיין בנושא, אך מסרו הודעה לקונית לעיתונות בה הם מגנים את החלטות ישראל ומציינים כי חוק ההסתננות עובר על אמנת הפליטים הבינלאומית. מהנציבות נמסר לטלוויזיה החברתית כי לא צפויה בקרוב לעלות כל הצעת החלטה המגנה את ישראל באום. אנחנו מוכנים שבוע, שבועיים, שלוש שבועות, חודש חודשיים, להיות ככה עד שמקבלים את זה.